חזרנו לחיות בריא, איתי באולפן דוקטור ליאוניד אידלמן, יושב ראש ההסתדרות הרפואית בישראל, איתנו גם דוקטור ציון חורי, אלוף משנה דוקטור אריאל בר ודוקטור צקי זיבנר, ואנחנו ממשיכים מהנקודה שבה הפסקנו. דיברנו על האסון בהאיטי, ואני משוכנע שיש המון סיפורים הירואיים שקשורים למבצע הזה. כן, היו סיפורים מאוד דרמטיים בהאיטי. היה מקרה של ילד, תינוק בן 3 ימים שהגיע עם דימום בלתי נשלט, והיו צריכים לתת לו ויטמין K בשביל לעצור לו את הדימום, ולא היה לנו. אז אחד הרופאים שלנו עם סוג דם O מינוס תרם דם לתינוק והציל אותו. היה לנו מקרה של אישה שהגיעה עם בטן פתוחה ופג שוכב לידה, שמישהו עשה לה ניתוח קיסרי ברחוב, נותחה אצלנו, התינוק הושפז בפגייה, ולשניהם שלום. היו מקרים של נגמר, עזה לנו ציוד לקיבוע שברים, אז אולטרו פינים מיוחדים בבית מלאכה מקומי בלב ההריסות, והמשכנו עם הציוד הזה להציל איברים ולהציל... זה הגדולה של הרופאים ישראלים, להבדיל מהרבה מקומות אחרים בעולם, זה יכולת אלתור, זה מה שמאפיין אותם לטובה. בכל דבר אנחנו יודעים להסתדר, בכל מקום. אף רופא מאף מדינה אחרת לא היה מסתדר בתנאים. מה שאנחנו קצת לפעמים צוחקים על עצמנו בתור ישראלים ואומרים שאנחנו, יכולת החילטור שלנו, אנחנו גם לפעמים הופכים אותה ליכולת חילטור שעוזרת לנו לאלתר ציוד רפואי, למשל במקומות אסון. אגב, הסיפורים האלה בעצם גם שימשו קרקע פוריה לכתיבת ספר של דוקטור אריאל בר. מעכשיו אמרו הסופר אריאל בר. כן, כשחזרתי הייתי, החוויה הייתה כל כך חזקה, והמשלחת הזו הייתה כל כך חריגה בעוצמתה ובסיפורים האנושיים והרפואיים, שהחלטתי לכתוב את הספר הזה במבצע של 5 שבועות בצורה של רומן, שבו 4 דמויות שונות, כל אחת מהן מספרת את סיפורה בגוף ראשון, וישנה איזושהי עלילה שדרך העלילה מסופר הסיפור האמיתי של בית החולים והסיפורים הרפואיים והאנושיים. עכשיו, את השמות אולי שינית, אבל הסיפורים אמיתיים לחלוטין. הכל אמיתי והכל אותנטי, ולפעמים שקוראים את הסיפורים הללו אומרים, זה לא יכול להיות, אבל זה אכן קרה שם. מה שמדהים זה שכתבת אותו בזמן שיא. כן, כתבתי אותו ב5 שבועות, ואין לי תירוץ טוב איך זה קרה. הכל זרם, והכל היה, החוויות הכל כך הזאת שהייתי חייב לפרוק אותו. היית כל כך מלא, כל כך מלא בחוויות, שהיית צריך לשפוך את זה, וטוב שהייתה לך יכולת לעשות את זה. גם אמרתי שצהל ומדינת ישראל עושים לפעמים דברים כל כך גדולים, שאחר כך נשכחים, וזה דבר שצריך להנציח אותו. אז דוקטור צקי באמת היה אחד מאלה שהקימו את המשלחת הזו, ובאמת אחרי שהיא סיימה את הפעילות שלה, נותרו המון אנשים שזקוקים לטיפול המשך או לשיקום בעצם. לא, דוקטור זיבנר, אני רוצה, שנייה, דוקטור זיבנר, אני רוצה לספר עליו. הוא הגיע להאיטי כשכולם כבר עזבו את האיטי. זה כבר לא מעניין את אף אחד בעולם. זו הגדולה שלו. כשהיום תקשורת לא נמצאת שם, אבל הפצועים והחולים נמצאים שם. ואז הוא הגיע ברגע הזה שאף אחד כאילו לא מתעניין, אף אחד לא שולח לשם יותר סיוע. הוא הגיע כדי לשקם את האנשים שם. על זה נאמר, יללוך הזרים ולא פיך. אז סבא שלי היה אומר, ולא פיך. אבל במקרה שלך זה בסדר, אידלמן משבח אותך, אז אנחנו ניתן לך את הזכות. בכל זאת, הרבה מהחולים האלו זקוקים לשיקום. לאחר רעש האדמה נפצעו כ-230 אלף איש, 300 אלף איש נפצעו. מהם הייתה הערכה שיש בין 4,000 ל-10,000 קטועים חדשים מרעש האדמה. אז גם לשכת הנשיא פרס פנתה אלינו, כי הוא נפגש עם הנשיא קלינטון בדבוס, וגם מגן דוד אדום כזרוע של הצלב האדום הבינלאומי, להביא את הניסיון שלנו, יזמנו ביחד להביא את הניסיון שלנו בשיקום. היה קשה לקבל נתונים, ולכן הגענו לשם, ראינו את ההרס ששמעת כבר עליו, מצוקה נוראית, ובאמת כמו שבית החולים הצבאי היה הראשון להגיש עזרה והצלת חיים, כך אנחנו בעצם עקפנו הרבה ארגונים בינלאומיים גדולים בלהתחיל פרויקט של שיקום. פתחנו מרכז שיקום בבית החולים האוניברסיטאי שהיה הרוס לחלוטין, הבאנו ציוד מארצות הברית, מהארץ, ומאז ועד עתה ובהמשך יושב צוות שלנו, רובו מהמרכז הרפואי שיבא בתל השומר, מהמחלקה לשיקום אורתופדי שאני מנהל. והרעיון הוא קודם כל משהו רציף והמשכי, זה עיקרון אחד, לא לבוא לעשות ולהיעלם, והדבר השני זה ללמד את המקומיים. הכוונה היא, אנחנו מלמדים רופאים, פיזיותרפיסטים, טכנאי תותבות,
מלמדים אותם את המקצוע, ולכשאנחנו נרגיש שהם יודעים, אנחנו נוכל לעזוב, והם יוכלו, הכוונה שהם ימשיכו לעשות את זה בעצמם. אז באמת זה חלק מהפעילות שעושה בציון חורי, ובאמת חלק מהעניין הוא להכשיר רופאים שמגיעים מסין, וממדינות, אפילו מהגדה המערבית, לתת את הטיפול במדינות שלהן. סין היא באמת דוגמה מצוינת, כי אנחנו עובדים עם סין כבר מעל 12 שנה, ויכולנו לראות את השינוי בבית חולים בפעם הראשונה שהיינו שם והמצב שלו היום. פעם ראשונה שהייתי שם היה מוניטור אחד ששלושתנו היינו מחוברים אליו. הוא קרא את הדופק שלו, את הלחזם שלי ואת החמצן שלך, והיית צריך לדעת מה קורה אצל מי. היום צריך לראות את זה, זה בית חולים יפהפה עם צוות שלא מעט ממנו חונך כאן. כרגע יש לנו רופאה לטיפול נמרץ בסין ואחות טיפול נמרץ בסין שנמצאת אצלנו לחצי שנה. אבל זה כולל באמת עוד רופאים מהרבה מאוד מקומות. כרגע יש רופאים... שילשנו את מספר קרדיולוגי הילדים באתיופיה. היה 1 ל-70 מיליון, היום יש 3 ל-70 מיליון. זה כמובן כלום לעומת 40 שיש ל-7 מיליון אצלנו, אבל זה הרבה יותר מרק אחד. כלומר, אנחנו משתדלים לעשות מה שנקרא, לבנות את היכולות שלהם באמת לעשות משהו. אבל זה ברור שהתחום הזה של ניתוחי לב כתחום לא יתפתח עד שכל המצב הכלכלי לא ינוע קדימה, כי הוא תחום די יקר בסך הכל. אני רוצה לטוס איתך רגע לטנזניה, ושם אנחנו פוגשים ילדה מאוד מיוחדת שקוראים לה סעידה. סעידה זה באמת סיפור יוצא מן הכלל. אני ראיתי את סעידה פעם ראשונה כשהגיעה מייסדי תעופה באמצע הלילה. אלוהים העניש אותה פעמיים. פעם אחת הוא הרס לה את הצד הימני של הלב בלידה, ואחרי זה היה לה זיהום חיידקי שהרס לה את הצד השמאלי של הלב. יש מעט מאוד אנשים ששני הצדדים של הלב הרוסים שנשארים בחיים, כי זה לא... והיא מגיעה אלינו, אני לא יודע אם יש לכם תמונות, אבל זה היה... אור ועצמות, ולב שבקושי זז, אני תמיד השוויתי אותו לסטייק שהוא well done, כזה, לא חי. עמי כהן, זיכרונו לברכה, המייסד של עמותה והמנצח הבכיר שלנו אז, עשה ניתוח יוצא מן הכלל, הוא תיקן גם את המום המולד וגם את המום הנרכש, אבל אחרי זה הייתה בטיפול נמרץ המון זמן, כי הלב נורא סבל. לא התאושש. לא רצה להתאושש. זה המקרה היחידי שאני פניתי לכל סוגי ה... היה לה מתחת למיטה ספר תהילים, קוראן, הברית החדשה, קרניטין, קיוטן, כל התרופות שאולי עוזרות ואולי לא, ובאופן די מפתיע, ואוכל ותשומת לב, והיא לאט לאט הסדרה. עכשיו, הסדרה זה נחמד. כשאני חוזר לטנזניה כעבור 10 שנים, אני לא יודע אם יש לכם את זה, אבל יש תמונה שלה שמחזיקה את הילד שלה, לעבור הריון ולידה, אנחנו יודעים כרופאים שזה לא תמיד תהליך פשוט. לבחורה, בדקנו את הלב שלה שנראה מצוין, בדקנו את הלב של התינוק שלה שנראה מצוין. אבל זה באמת מה שתפס אותנו בפרויקט הזה, זה לראות את הלפני ואחרי, לראות את הילדים שסבלו גם מהתנאים הכלליים וגם ממחלת הלב, ואחרי שאתה מתקן להם את הלב, הם יכולים להתגבר על התנאים הכלליים. ילדים שחשבו שמפגרים, שהתחילו לדבר וללכת. ילדים שבקושי יכלו לזוז, שפתאום רצים. ילד ארמני שלא מסוגל ללכת יותר מ4 צעדים בלי לשבת כדי לדחוף דם לתוך הריאות שלו. אחרי הניתוח הוא פתאום הפסיק לעשות את זה, ואני לא יודע אם הוא יודע למה. הוא התחיל ללכת ישר. וזה ניסים כאלה שאנחנו רואים כל הזמן. עכשיו, כל הניסים האלה עולים גם כסף. מי מממן את כל הטיפולים האלה? למשל בפרויקט שלנו, זה בעצם, וזה אופייני בכלל למאמצים הומניטריים, שזה שילוב כוחות. אצלנו זה ה-Jewish Distribution Joint Committee, ה-Joint, מגן דוד אדום, צלב אדום, ובית חולים שיבה, חברו ביחד. הכסף בא מה-Joint, החלק האדמיניסטרטיבי ניהולי בא ממגן דוד אדום, והם ערוכים לתת עזרה, והם עושים, מד"א עושה, לא מדברים על זה, אבל הוא עושה פרויקטים נהדרים במלדיבים ובאינדונזיה ובטורקיה ובארמניה ובכל מיני מקומות כמו שצהל עושה. אז זה שילוב, אתה מגייס כספים, למשל פה הג'וינט שיהדות ארצות הברית נותנת את הדלק, ישראל נותנת את כוח האדם המקצועי והמיומן, וביחד יש את נוסחת הפלא שמצליחה. דוקטור בר, אני רוצה לשאול אותך שאלה בתור פרקליט השטן דווקא. יכול להיות שישראל גם נהנית מהתרגול שיכולה להתנסות בו במדינות כאלה, תרגול צבאי? תראה, אנחנו היינו במדינות רבות, בהודו, בטורקיה, בארמניה, בקניה.
ואפשר לומר אולי שיש אינטרסים עם המדינות הללו. בהאיטי זו מדינה שאין לנו אינטרסים שם. ולעשות תרגיל, בתרגיל להטיס 230 איש מעבר לאוקיינוס בעלות עתק, זה לא סיבה מספיקה בשביל לתרגל. פה אני באמת בתחושה, אני משוכנע בכך שהעזרה ההומניטרית האמיתית זה היה הדבר. היינו יכולים לתרגל במקומות הרבה יותר קרובים, בארץ ואצל השכנים שלנו. אבל כאן באמת הגענו למרחק גדול, המשלחת הכי גדולה שהייתה אי פעם, 230 איש. תודה רבה לכם. תודה רבה לדוקטור אידלמן. הרי אנחנו נמצאים בט"ו באב. זה סוג אחר של אהבה. אהבה לבני אדם. אהבה לבני אדם. זה מה שרופאים עושים. גם בארץ, גם במקומות מרוחקים. ועל זה אמר לי ננסי ברנדס פעם, שצריך לבקש מכל מסעדות הבשר לעשות הנחה בט"ו באב על הלבבות. תודה רבה לכל הרופאים שנמצאים כאן באולפן. תודה רבה. להתראות.